תחשוב שהייתי קצין, מפקד צוות, ביחידה מובחרת, בלה בלה בלה, כאילו, אתה יודע, באיזשהו סוג של פסגה שאולי אני בניתי לעצמי, כן, אבל איפשהו באיזשהו פסגה מסוימת. ופתאום במצב כזה, אתה מגלה שאתה בבית חולים, שוכב, נכה. אני זוכר את עצמי בפיצוץ, מבין שנפצעתי. הבנתי לאורך הדרך כל הזמן שהפציעה שלי היא קשה, ולא ידעתי מה היא. באיזשהו מובן, לא שאלתי ולא התעניינתי, כי גם לא רציתי לשמוע את התשובה, כי ידעתי שזה לא הזמן בשבילי. לקח המון זמן עד שעיצבו את המצב שלי בעצם, כי הפציעה באמת הייתה פציעה שהיא רב-מערכתית והייתי פצוע אנוש. אתה כאילו מתחיל לשאול את עצמך שאלות פרקטיות, כאילו, איך מתקדמים ככה בחיים עכשיו? מה הלאה? ואין תשובה. חוסר אונים מוחלט. ואתה אומר, כאילו, מה... אתה בפסגה הזאת למעלה, ואתה בנפילה חופשית. פתאום אתה מבין שאתה... שיצאת פה עם משהו שהוא לכל החיים. אם יש משהו שאיבדתי באותו רגע, שהבנתי שאיבדתי אותו באותו רגע, זה את העצמאות. בתחושה הזאת הקשה של האובדן, אני חייב למצוא משהו שימשוך אותי למעלה. ושם באמת אמרתי לעצמי, אני לא יודע איך אני הולך לעשות את זה, אבל אני יודע שאני לא יכול לתת למציאות למשוך אותי למטה. אני אמצא את הדרך ואני לא אתן לדבר הזה לעצור אותי. אני אחיה את החיים הכי מלאים שאני יכול. התחלתי להתעסק בספורט ככלי שיקומי לצורך העניין, ואני חושב ששם נכנסתי לעולם הספורטיבי, לעולם הספורט הפרלימפ. התחלתי להתחרות קצת בתחרויות של טריאטלון, וחיפשתי מה לעשות, כאילו אמרו שאני רוצה להמשיך עם הספורט, ובמקביל התחלתי להתאמן פה בחתירה. כשהתחלתי את זה, זה היה פשוט שיקום. זה היה שיקום של ברמה מנטלית, ברמה הפיזיולוגית. ברור לי שלא הייתי מגיע לאיפה שאני היום בחיים, בכל ההיבטים, אם לא הייתי נפצע. הספורט זה השיקום הכי טוב שהיה לי בחיים. אני חושב שלא רק אחיה קליין, אלא כל אדם באשר הוא, פעילות ספורטיבית, מינימלית ככל שתהיה, תשפר את החיים שלו. על הפודיום? אני יודע שאני מאוד רוצה להיות שם. על הפודיום? כן. אני לא... זה כל החיים שלי, לא בא לשחק משחקים. אני בא, מתאמן, עושה את כל התהליך הזה, כי אני רוצה להביא את ההישג. אני חושב, רק זה שהגענו לשם, מבחינתי זה כבר הישג עצום. אני מרגיש שזה שליחות, כאילו אתה בסוף עוד שגריר, עוד שליח שמייצג את המדינה.